נלמד בעזרת השם הנהגות של הרב מרדכי אליהו זצ"ל בסוכה של משפחת ליבוביץ'. הרב מרדכי אליהו זצ"ל היה מקפיד לסכך בעצמו חלק מהסוכה, גם בבית הכנסת וגם בבית. לא היה נותן לאף אחד לעשות את זה, היה נוהג לפחות חלק מהסוכה לעשות את זה. יש עניין שהסוכה היא נקראת על שם הסכך, סכך זה הסיום, אז גם יש עניין שבן אדם יעשה את זה בעצמו ולא ימסור את זה לידי שליחים. אבל עד כמה שאפשר, אז הרב היה נוהג לסכך בעצמו גם חלק מהסוכה שבבית הכנסת וגם בבית, וכמובן שלפני שהיה מתחיל לעשות את זה, היה מקדים את התפילה של הבן איש חי. יש תפילה שחיבר הבן איש חי בלשון חכמים, גם לפני שמתחילים לעשות את כל העניינים האלה של הסכך והסוכה. הרב היה מקפיד לסכך את הסכך בעלים ירוקים דווקא. ודבר נוסף, אנחנו יודעים שמצד ועיקר הדין אפשר לאכול בסוכה רק מ-50 גרם ומעלה, אם זה לחם ואם זה מזונות, ואפשר להקל בדברים אחרים, אם זה פירות ואם זה שתייה ואם זה בשר ואם זה דגים, אבל הרב היה מקפיד אפילו על שתיית מים, לשתות אותה רק בסוכה, גם שהוא היה נוסע לדבר מצווה והנסיעה הייתה לוקחת שעות ארוכות מחוץ לעיר, הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה היה מקפיד לשתות אפילו מים רק בתוך הסוכה. כשחזר מבית הכנסת בליל החג היה ממתין בכניסה לסוכה לרבנית. לא היה נכנס עד שהרבנית לא הייתה מגיעה, היה ממתין לה. ופעם אחת התעכבה הרבנית ולקח לה הרבה זמן להגיע, והוא עדיין המתין מחוץ לסוכה עד שהרבנית הגיעה, ואז הם נכנסו יחד לסוכה. כמה יש לנו ללמוד בכבוד האישה. הרב היה מברך שהחיינו בקידוש ליל החג בסוכה הגדולה שלו שהייתה נמצאת למטה בחצר הבניין, והייתה לו סוכה נוספת קטנה במרפסת של הבית, שהוא היה ישן שם בלילה. אז כשהוא היה עולה לישון בסוכה הקטנה במרפסת של הבית, הוא היה מברך שם גם כן שהחיינו, אבל היות והוא כבר ברך למטה שהחיינו, אז מה הוא היה עושה? הוא היה לוקח ריבה של אתרוגים, ריבת אתרוג, גם לכבוד הסוכה הזאת, למה? כי זה סוכה חדשה ועכשיו הוא ישן בלילה ורוצה לברך שם שהחיינו, וגם לצאת מהספק אם אפשר לברך שהחיינו על ריבת אתרוג במשך השנה. אחרי שכבר ברכנו שהחיינו על האתרוג, מתי? מצוות הלולב. אז כדי לפתור את כל הדינים והספקות האלה, זה מה שהיה עושה. היה מברך שהחיינו בסוכה למטה שנמצאת בכניסה של הבניין, והיה מברך שהחיינו פעם נוספת בסוכה שהיה ישן בה, אבל מצרף לזה ריבת אתרוגים. היה מכבד בכל לילה את הרבנית, יש עניין להדליק כל לילה נר לכבוד האושפזים. היה לנו את אברהם, היום אנחנו עם יצחק, ובלילה יהיה לנו בעזרת השם את יעקב. אז כל לילה הרב היה מדליק נר לכבוד אותו אושפזין. הרב היה מכבד בכל לילה את הרבנית להדליק נר לכבוד האושפזין של אותו הלילה. היה אומר לה, את תדליקי. את תדליקי נר לכבוד האושפזין. הרב אמר בקול רם את הלשם ייחוד הארוך לפני הנטילת לולב, מופיע בסידורים. את ברכת הלולב ונענועי הברכה היה מקפיד לעשות את דווקא בתוך הסוכה. ובשעת ההקפות והאושנות היה מקיף את התיבה כשהסידור מונח בין הזרועות שלו והלולב והמינים שלו ביד, כמובן, כי יש עניין לא להפריד אותם לרגע אחד. אז הוא היה מחזיק אותם בשתי ידיים והיה שם את הסידור על הזרועות שלו, וכך היה עושה את האושנות ואת ההקפה מסביב לתיבה, והיה ממשיך להחזיק את הלולב ביד שלו. עד מתי? אנחנו ממהרים, מסיימים את את ההקפות לפני הספר התורה, מורידים את זה. הוא היה מחזיק הרב את הלולב ביד שלו עד תפילת מוסף. היה מחזיק עד תפילת מוסף את ארבעת המינים. בעניין ההליכה לכותל בסוכות, על מנת להתחייב במצוות נטילת לולב מדאורייתא, יש שיטה לדעת הרמב״ם, שמי שהולך עם ארבעת המינים לכותל, זה ירושלים, אז יש איזו שיטה כזאת בהלכה, שיש פה עניין של חיוב מצוות נטילת לולב מדאורייתא לדעת הרמב״ם. הרב הוא לא היה הולך, וכך הוא היה אומר, אם לא היו נוהגים לברך על ארבעת המינים, לא הייתי מברך. שהרי מי אמר שהאתרוג שלי בוודאות הוא לא מורכב, ויש בו כל מיני חששות נוספים, ואיך אני אכניס את עצמי לספק דאורייתא כשאני לא יכול לקיים את המצווה ב-100%, והיה מביא את דברי הערוך לנר שכתב ליושבי ירושלים, שהם צריכים ללכת לכותל המערבי בכל המועד, וליטול שם הלולב, וליטול שם הלולב. את אשר השיב לו הראשון לציון דאז, שיבוא מפולניה לארץ ישראל, ואז יאמר לנו מה לעשות, אבל אמר הרב, שאם הוא מגיע לכותל, הוא לוקח ממישהו לולב ומנענע בו.
ודבר נוסף ואחרון, בכל המועד היה הרב מקבל בסוכה שלו, בצילה דמהימנותה הילאה, את משחרי פניו בחידושי ודרושי יומת טובה, במיני ברכות, בשירה, בזמרה, בשמחה, ותפילת מנחה וערבית כמובן שהיו עושים שם, וכל מי שהיה בא, זכה והסביע בצחצחות נפשו מהקבלת פני רבו רבה, כל מי שהיה רואה את הרב אליהו בסוכה, היה זוכה ממש להגיד, או, הקבלת פני רבו כהקבלת פני שכינה. זה מקצת מההנהגות של הרב מרדכי אליהו זצ"ל בחג הסוכות, יהי רצון שזכותו תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחרים.